אני עובד עם הצילום הזה, ויש לי כאן את האייפד בצד שגם בו אני יכול להיעזר. אם יש לכם גם את האמצעים האלה, אז אתם יכולים להשתמש. לפעמים זה עוזר. זאת הפלטה, אנחנו נדבר עליה אחר כך, איך אנחנו מתחילים לעבוד, אבל עכשיו היא יכולה להיות בצד, אנחנו רוצים להתרכז בעניין של הרישום. אני ראיתי בציור של הבחור עם על המדריך טיולים בפורטוגל, שקצת הסתבכנו עם הידיים. פה יש יד אחת, אפשר לעשות אותה, אפשר גם לא לעשות אותה, אפשר לוותר עליה, לא חייבים ממש להתעסק עם העניין הזה. מה שאני רוצה לראות זה את הגובה שלה, מול הרוחב שלה, כן, נגיד עד התופסן הירוק הזה של השיער, וכאן, זאת אומרת שהיא קצת יותר ארוכה מאשר רחבה. זאת אומרת, יש לה איזשהו איזה גובה, נעשה את זה ככה, והנה, אם אנחנו הולכים עד סוף התמונה, אפשר להגיד, לראות שזה קצת על המצח. זאת אומרת, אם נגיד פה יהיה המצח, אז יכול להיות שלמטה, אז יכול להיות שאפשר אפילו קצת להגדיל אותה, אם אני רוצה לעשות את איזושהי מעטפת כזאת. עכשיו, אני בשלב הראשון, אני רוצה בקווים חלשים לתת לעצמי איזושהי מסגרת כללית שנוכל לראות איך אנחנו בונים את הקומפוזיציה הזאת. כן? אנחנו הולכים בשיטה יותר בטוחה היום, שאפשר כמובן גם למחוק וגם גם לשנות וכולי. הרוחב הזה צריך להגיע למצח, נכון? הרוחב הזה, מקסימום רוחב הזה, הוא צריך להגיע לפה. זאת אומרת, זה צריך להגיע משהו לפה, הרוחב הזה. הנה הוא מגיע לפה, זה בסדר. עכשיו, הרוחב הזה, זה הרוחב שהוא כולל, נכון? זה מכאן, מהפגישה הזאת של השיער עם העץ, עד ל... זה, מה זה צ'אטים עכשיו? מי עכשיו צ'אטים? כן, תעשי גלרי ויו, ואז שתראי את התמונה הזאת, תעשי פין וידאו. יש בה שלוש נקודות, למעלה מימין יש פין וידאו, ואז תראי את זה. יש לך הרבה מסכים שאת יכולה לראות, לא רק את המסך שאני מדבר אל המחשב, אלא גם את המסך הזה. תראי שזה מסתדר לך. בסדר? מסתדר? עכשיו, אם יש איזה בעיה ומשהו לא מסתדר לכם, אז תפתחו את המיקרופון ותגידו, כי אני לא תמיד אני רואה את ה... אני מנסה, אוקיי. יש לך גלרי ויו, יש לך למעלה, יש לך גלרי ויו, שאת רואה את כל המסכים. ואז את יכולה לבחור את המסך הזה, ויש שלוש נקודות על המסך שעושים פין וידאו. כשעושים פין וידאו זה אומר שזה מקבע את הוידאו שאנחנו מסתכלים עליו, שאנחנו רוצים להסתכל עליו. אוקיי? מה עכשיו? סליחה שנייה, תקלות טכניות. אני מנסה. אז תפתחו את המיקרופון ותראו שאתם יכולים לדבר. אני רואה אותך פשוט, אמיר, אני עשיתי פין וידאו, אני רואה אותך עד לכאן, אני לא רואה שום דבר מהציור. כלום, עשיתי פין וידאו. לא, את צריכה פין וידאו על התמונה הזאת, לא עליי. תמצאי את התמונה הזאת, יש שני שידורים, אני משדר שני שידורים. אחד זה אותי, ואחד זה את הציור שאני מצייר. אוקיי, תודה. בסדר, אני אחפש. אז אם את עושה גלרי, בגלל שאנחנו הרבה, אז יש לך שני מסכים או שלושה מסכים. הבנתי, תודה. את תראי בצד שמאל או בצד ימין, יש לך חץ ירוק. אחלה, תודה. טוב, ביי. אמיר, בוקר טוב. בוקר אור. אתה יכול להתחיל, אני לא ראיתי את ההתחלה, איך התחלת את הראש. אני עושה לכם מיוט אול, אני מבקש שיהיה שקט בחדר, כי זה מפריע. שמעת את השאלה שלי? שמעתי את השאלה, נו, תני לעבוד רגע. לא, תודה. Yeah.
מה שאני עושה, אני דבר ראשון, אני רוצה לראות קצת את הגודל. אם אני החלטתי שהציור אני מצייר אותו פה, אז מה שאני רוצה לעשות זה לראות את החלוקה, איך פחות או יותר זה ייכנס. לא כל כך אכפת לי אם זה טיפה יותר ארוך או טיפה יותר קצר כאן. מה שלקחתי בחשבון, שאם מהקצה של, מהקצה של התמונה עד לסנטר, כן? זה מגיע לי למצח, זאת אומרת, הגיע לי משהו לפה, אז יש לי מספיק מקום, אפילו יש לי רווח של מקום, אוקיי? עכשיו, מה שאני עוד מסתכל, זה מקסימום רוחב. אז אני לוקח מהמפגש של השיער עם העץ עד לקוקייה הזאת פה, הקוקייה הירוקה, ואני מסתכל לאן זה מגיע. אז זה פחות או יותר רבע, כן? 1, 2, 3, 4, אולי חמישית או משהו, אז זה פה. 1, 2, 3, 4, חמישית, אז זה מגיע לפה. אז מקסימום הרוחב מכאן, זה מגיע לכאן, אוקיי? אז יש לי את את הרוחב המקסימלי שלה. עכשיו, זה אומר שזה נכנס פנימה, נכון? זה אומר שזה נהיה קצת יותר צר, כל הקטע הזה, ויכול להיכנס פנימה. עכשיו, אם אני לוקח מהסנטר אל הגבות שלה, ולמעלה זה בדיוק חצי. זאת אומרת, החצי שלי זה כאן, וכאן זה יהיה החצי שלי, פה יהיו הגבות שלה. ואת ישר אני יכול לסמן ולראות את היחסים שיש לי בין הזה. אז קודם כל קבענו את הרוחב מול הגובה, ועכשיו אני רוצה להיכנס קצת ולהסתכל איך הדברים מתחילים להסתדר על ידי החלוקות. כי זה המקסימום רוחב, אבל הפנים שלה, זה הרוחב, והפנים שלה יותר צרות. אז אם פה יהיה העץ, אז הפנים שלה יהיו כאן שהן קצת יותר צרות. כן? עכשיו, כמובן שהמציאו כבר את המושג מחק, אז לא צריך לדאוג על העניין הזה, שאם אתם צריכים למחוק, אז תמחקו. עכשיו, בשלב הזה, מה שאני עושה, אני מחזיק את העיפרון רחוק. למה רחוק? כי אני, קודם כל אני בונה את זה, אז אני רוצה לראות איך אני בונה את זה. ב', אני, קו שאני עושה אותו ככה, זה קו שהוא מתקבע ממש חזק, אז אני לא רוצה להגיע למצב הזה. אחר כך אנחנו נגיע לאופציה הזאת שזה. אני רואה היא ממש מסתכלת ממש מולנו. זאת אומרת אפשר לעשות חלוקה מימין למשמאל ולהגיד שהאף יהיה על הקו הזה. באופן, בצורה די מקרית, אבל נחמד שזה קורה, יש לנו פה חלוקה שווה של שמאל וימין, אז יותר קל לנו מבחינת המרכז, אין לנו יותר מדי שינויים בגודל של שמאל ובגודל של ימין. זה המרכז. אני רוצה לראות את זה ואת הגבות. זאת אומרת, זה והגבות זה כמעט אותו דבר. זאת אומרת, מפה חצי לחצי. זאת אומרת, השיער שלה, הפסוקת הזאת שיש כאן, או הרווח הזה בעצם מצביע לי על איפה השיער שלה נגמר. אז תשימו לב שאני עושה סימונים, אבל אני לא עכשיו נכנס איפה בדיוק העיניים ואיפה בדיוק האף, אלא רק לסמן לעצמי, לקבל איזו תחושה שאני מתחיל לארגן את המקום הזה, שזה מאוד חשוב בפורטרט. יש המון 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 פרטים שאנחנו רוצים להגיע אליהם, אנחנו כבר לא מגיעים אליהם בצבעי מים, אז זה לא רישום, ואנחנו רוצים לעשות איזשהו פרשנות לעניין הזה, אבל אפשר להתחיל מהצורה הזאת שבה אנחנו קצת עושים איזשהם חלוקות, איזשהם הפרדות כאלה ואחרות. וכתוצאה מזה אנחנו לאט לאט נקבל את התוצאה שאנחנו רוצים. אז קודם כל עשיתי קצת את ההפרדה הזאת בין פה, מבחינת הגבות, אני מסתכל מבחינת הגבות, אז האוזן תהיה קצת יותר נמוכה, והיא תהיה איפשהו, אני מעריך את המרחק הזה כרגע, רק מעריך אותו, ואני שם פה את האוזן. שימו לב שהאוזן האוזן והקוקייה הזאת הם על אותו קו, זאת אומרת הקוקייה היא גם פחות או יותר פה, אז היא תהיה איפשהו פה, אחר כך אנחנו נראה אותה. אבל אני מסתכל בעצם מכאן לכאן, לראות איך הדברים האלה יכולים לעזור לי. קצת יש איזושהי טיפונת, איזשהו סוג של הטעיה קטנה, איפה תהיה האוזן השנייה, שאנחנו רואים אותה ממש כאן צמוד לעץ, ורואים את הגיל החמוד הזה, איך שהם
מקבעים אותם על ההתחלה עם, עם הגילים האלה. אז יש לי פה איזושהי, מתחילה לי איזושהי תחושה, זה עוד לא נכון, הקו מתאר פה עוד לא נכון, אבל אמרנו, מבחינת הגובה והרוחב, אנחנו רוצים לשמור על זה. פה ייכנס קצת העץ, נגיד יגיע לפה, ואחר כך ירד הנה, אנחנו תכף נגיע אליו. אני רק מראה את זה בשביל לקבל איזו תחושה ש, שמשהו פה מסתיר לנו את, ה, את החלק מהשיער ש, שצמוד כאן אל ה... צמוד כאן אל העץ. אפשר לראות את הקוקייה הזאת, אגב, הם לא באותו צבע, נכון, זה אדומה וזאת ירוקה, תשימו לב, כן? שאם זאת כאן, אז זאת תהיה יותר כאן, נקטין אותה, כן, היא תהיה כאן איפשהו, הקוקייה הזאת, פה יהיה לנו את השיער, זה ילך הנה, זה יורד לכאן. אז אני לא רוצה לעבור את הגבול הזה, לא רוצה לעבור את הגבול הזה, לא את הגבול הזה, וכמובן לא את הגבול הזה, ויש לי את הדברים האלה שיכולים לתת לי איזושהי הגנה. אני רוצה טיפה להוריד את זה קצת יותר נמוך, נראה לי שזה יכול להיות יותר נמוך, זה יכול להיכנס פנימה פה עם האוזן והשיער, ואפשר זה. עכשיו תשימו לב משהו מעניין, פה זה המקום הכי רחב בראש, זאת אומרת איפשהו כאן בקו של המצח או משהו כזה, זה יהיה המקום הכי רחב בראש, זאת אומרת השיער והכל יוצא הנה ומפה הוא נכנס, הוא לא פה וכאן, הוא לא פה וכאן, אלא מפה ונכנס, וכאן, כאן זה המקום הכי רחב בפנים, כן? זה עצם הלכי, זאת אומרת לא עצם הלכי, עצם הזיגומטיק שמגיע עד לאוזן, זה המקום הכי רחב, תשימו לב שהוא מתחת לעין, אז אם פה הגבות וזה יהיה פה, אז יהיה משהו כזה פה, פה תהיה לה העיניים שלה, אז יהיה כאן, זאת אומרת יש פה יציאה לכיוון הזה וכניסה פנימה לתוך ה... לתוך הלסת, לכיוון הזה של, של הלסת. אפשר לראות שזה קצת הנה. אז אתם רואים שאני בעצם רוצה לסדר אותה קצת, קצת יותר פה, קצת יותר כאן. לסדר אותה קצת מבחינת המיקומים, איך היא נראית. זה יהיה כאן, אולי אפילו טיפה יותר פנימה. שאני רק נמצא בחוץ, זאת אומרת רק ב... מנסה לסמן אותה מבחוץ. היא קצת טיפונת בהטייה. טיפה בהטייה, ממש טיפה. הגבה נמוכה גבוהה, עין נמוכה וגבוהה. איפה האף? איפה האף? אז אם יש לי את הגבות, הרי מצאתי את הגבות, נכון? חצי-חצי, נכון? מכאן לגבות, לקו של הגבות, זה בדיוק חצי, כן? מכאן לקו של הגבות, זה בדיוק חצי. אז פה יהיו, פה תהיינה הגבות. ואז בין הגבות לאף, קו של הגבות לאף, ובין האף לסנטר. זאת אומרת, בדיוק באמצע. זה קצת בלחסון. בדיוק באמצע. וזה קצת מעל, אם עושים את הקו הזה, זה קצת מעל, זה פה, זה ככה, זה יהיה ככה. זאת אומרת, התנוך הזה מתחת לאף, והתנוך הזה קצת מעל האף. זאת אומרת, זה אולכסון כזה. ואז מה שיוצא, שהפה יקבל את התנועה הזאת. פה בסיס של האף, ובסיס של הפה. זה כמובן לא שיעור רישום, אבל אנחנו לא יכולים להתעלם מזה, שאנחנו רוצים שזה יהיה באיזשהו מקום דומה לה, נכון? זה אחד הדברים שמעניינים אותנו בקטע הזה. אתם רואים שכבר הסימון הזה כבר נותן לי איזושהי אינדיקציה לגבי מה אני רוצה לצייר. כלומר שאני כל הזמן מתקן את הרישום. השיער שלה הוא הרי נכון, הוא אסוף עם הקוקיות, אבל יש לה את הפוני, כן? אז אפשר לראות פה את הכחול הזה שהולך אחורה, ופה גם זה הולך אחורה, והפוני הזה שלה שהוא בא ומגדיר את החלק, הקדמי של, של הפנים. אגב, אני מעולם לא ציירתי את הילדה הזאת, אז יש לנו הזדמנות לחקור את התמונה הזאת ביחד, שזה תמיד נחמד ומרגש. מבחינה הזאת שזה לא משהו שחוזר על עצמו, אני לא חוזר על עצמי ואני כבר עושה משהו שאני יודע, אז גם לי יש איזה אדרנלין נוסף שמלהיב אותי לעניין הזה.
אפשר את העין כאן ואת העין כאן, ושימו לב שיש מרחק, יש את המרחק הזה, כן? המרחק הזה בין, בין סוף העין ללחי, יש את הרווח שלהם, והמרחק הזה, פה יש משהו קצת, קצת מטעה לשים לב, שהצל, שהעץ מטיל על הפנים, הוא כביכול עושה את סוף הפנים כאן, אבל בעצם סוף הפנים הם כאן, באור החוזר הזה. זאת אומרת, המרחק הזה, תראו את המרחק הזה, זה ממש הגודל של העין. זאת אומרת, אם יש לנו פה עין ועין ועוד עין, אז יש לנו פה עוד עין. אחת, שתיים, שלוש, ארבע וחמש. ככה אנחנו רוצים לראות את זה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע וחמש. ככה אנחנו רוצים לראות את זה. ואז זה נותן לנו את הגודל האמיתי של העיניים בציור. כן? אז אתם לא רוצים לחרוג מהגודל הזה של העיניים. פה אמרנו שיהיה הבסיס של האף. נכון? בואו נראה גם מי מרחק בין עין לעין, ומי העין, זה מגיע לסנטר. המרחק הזה בין עין לעין, אז יכול להיות טיפה פה וטיפה פה, מגיע לסנטר. סוף השתי העיניים ומהעין זה מגיע לסנטר. הסתכלתי על זה עכשיו, בדקתי את זה עוד פעם, מעין לעין ומהתחלה של העין זה מגיע לסנטר. זאת אומרת המרחק מכאן סוף העין לכאן, זאת אומרת מהעין הזאת לעין הזאת, הוא צריך להיות אותו דבר כמו המרחק מהעין אל הסנטר. ואז אני יושב טוב מבחינת הפרופורציות שלי. בסדר? כל מיני נקודות כאלה שאנחנו יכולים להסתכל עליהם שיעזרו לנו ברישום. עכשיו, אם סימנתי את הגודל, אז אני רוצה להישאר עם זה, היא קצת יותר גבוהה. מה שחשוב בעיניים זאת הקשת העליונה. מה זאת אומרת? שהקשת היא, נגיד, מתחילה מכאן ונגמרת כאן, מתחילה מכאן ונגמרת כאן, אז איפה המקום הכי גבוה שלה? נגיד, המקום הכי גבוה של העין הזאת היא פה, המקום הכי גבוה של העין הזאת הוא מגיע איפשהו עד לפה. זאת אומרת, לא באמצע, אלא נגיד מגיע לפה וזה ילך לכיוון השני. זאת אומרת, זה מטפס לכאן ואז זה מתחיל לרדת לכיוון הזה. זה יורד קצת יותר למטה ועולה לכאן, וזה יהיה טיפה יותר נמוך. נסתכל על זה, נסתכל על זה, אף יכול להיות קצת. נסדר את זה. פה מרחק די קטן, המרחק בין הפנים ל... עוד פעם אני רוצה לבדוק את עצמי. אוקיי, יפה. הקצוות הם זה משהו שאני רוצה להסתכל עליו, יכול להיות שהיא מתכווצת, זאת אומרת היא לא יורדת כאן, היא יורדת יותר פנימה, זאת אומרת נכנסת קצת יותר פנימה. אני רוצה לחזק את העניין הזה של המבנה הקצת יותר משולש, או לא משולש, הטרפזי הזה, שזה כאן סוף הפה, הסנטר, נגיע לכאן. אני משתמש בכתף בשביל לקבוע משהו על התנועה שלה. האוזן זה פה. בא לי שזה יצא עוד החוצה. זה בא לי, זה בעיה שלי, זה לא בעיה של ציור. נכון, הנה פה הקוקו הזה שלה. פה יש לנו את הגבה. פה הגבה, סימנו אותה. פה הגבה, סימנו אותה. פה זה יכול ללכת לכאן. עכשיו תראו, בצבעי מים, תלוי כמובן מה אתם עושים, מה אתם מחפשים ומה אתם רוצים מבחינת הציור. אבל הצבעי מים, אנחנו רוצים גם לעבוד עם המכחול, זאת אומרת לעשות דברים שהמכחול גם ייתן לנו, ולא רק לצבוע את הרישום. נמחוק את זה קצת, פה את המרחק הזה.
עכשיו אחר כזה נראה לי צפוף קצת. צפוף לי פה. טיפה אני אוסיף לה פה. טיפה. בדרך כלל מה שאני מגלה, אתם כל אחד יגלה את זה על עצמו, מה זה שאני עושה את הדברים קצת יותר גדולים ממה שהם, ממה שהם באמת. פה מתחת לזה. זה ממש יש לה פה קטן, כן? הפה שלה הוא ממש, הוא פה. מה אני מסתכל? הסוף של הפה, איפה הסוף של הפה? ממש בתוך האף, זאת אומרת, הסוף של הפה הוא פה, הוא לא מגיע מתחת לעיניים. אם אמרנו שסוף הפה הוא מתחת לאישונים, תסתכלו מה קורה, איפה האישונים שלה ואיפה סוף הפה. הפה שלה מאוד קטן, אז התיאוריה במקרה הזה היא לא תופסת, זה לא עובד, התיאוריה הזאת, כן? הפה שלה יותר קטן ממה שאנחנו רגילים לחשוב, איפה סוף הפה. אז פה הטיפה הוא יוצא מחוץ לאף, סוף הפה, אבל פה הוא ממש בתוך האף, זאת אומרת התנועה שלה וכל זה. אז אם זה יהיה צד שמאל של האף, הפה יהיה פה בתוך הקטע הזה, ופה צד ימין, אז זה יהיה קצת יותר, קצת יותר החוצה. זה יהיה המבנה. יש לה פה איזשהו וי כזה, וזה נכנס לכאן, וזה יהיה כאן, ויורד כלפי מטה. ורווח קטן פה יש לה בין השפה העליונה, השפה התחתונה, ויש לנו את זה, ואת זה נטפל כבר, אחר כך נטפל בזה ב... נטפל בזה עם הצבע. אני לא רוצה עכשיו לסגור, אני לא רוצה לסגור יותר מדי את השפה התחתונה, כל האזור הזה של השפה התחתונה, אני לא רוצה לסגור אותו, כי למעשה אנחנו לא ממש רואים קו. יכול להיות שהשפה העליונה, אני רואה קו בין הבעיר הזה לקה הזה, אבל פה יש איזה מלא התרחשויות שאין ממש קו. אז יש לי, נכון, יש לי פה את הפינה הזאת של הפה, ופה אחר כך יש לי איזשהו צל שיש כאן, ואת הסנטר, אבל זה לא ממש קו, אז אני לא רוצה לסגור לי את הקו הזה, שגם לא יהיה תחושה של ליפסטיק או איזשהו צבע על השפתיים שאנחנו לא נרצה לראות אותו. האוזן היא קצת יותר נמוכה מהגבה. יש לה פה את זה, אנחנו ככה אולי נעשה את העגיל אם נרצה. היא ככה, די מופתעת הילדה הזאת. פה אפשר לסמן בחלש את הקו של הצל, למרות שאנחנו נגיע אליו אחר כך. זה יהיה כאן, זה יהיה כאן. אצלי יותר, אני מרגיש שהיא קצת יותר לבנה מאשר מקמבודיה, אבל זה יותר קטן, יותר קטן. עוד פעם נבדוק את עצמי, אני אוהב את הצד הזה, באמצע ובאמצע, יכול שיפור קצת רחבה מדי. בסדר, מדדתי, ראיתי הכל, אבל אם משהו לא מסתדר לי בעין, אין מצב. אני לא מוכן לוותר על העניין הזה שהעין שלי, אם היא מרגישה שזה לא נכון, אז זה כנראה לא נכון. אל תתפשרו על העניין הזה, כן? מרגישים שזה לא נכון, תשנו. אז חשבתם קודם ככה, ועכשיו הרישום מתפתח, אנחנו רואים יותר טוב, ואפשר, מותר וחובה, מבחינתי חובה לשנות ולתקן, כי אנחנו כבר רואים קצת יותר טוב. יכול להיות שהעין שלה באופן יחסי, העיגול של העין יכול להיות קצת יותר גדול, זה גם הוא ייתן לה אולי קצת יותר חיוניות. אז הרוחב הוא בסדר, אפשר להגדיל קצת את העין, שתהיה קצת יותר היסטרית. זה ראש מתחת לאוזן. אני אעשה איזשהו רמז פה ליד, רק שהיא תהיה. אני רוצה, עם היד אני רוצה לתת איזשהו רמז ליד. יותר מאשר לצייר אותה.
אז לאן זה מגיע? תחת לפה, מגיע לפה. הבד הזה של החולצה שלה. זה רמז, אין לי שום חשק להיכנס ולטפל ממש צייר את היד, אבל לתת איזשהו רמז למשהו, כן אני רוצה. אז אני עובד על זה בשיטה שלמדנו בשבוע שעבר, נחזור עליה בהזדמנות, שמנקודה לנקודה אנחנו הולכים, מעקבים, בצורה כזאת, טיפה יותר קדימה. זאת אומרת, אני מגדיר את הצורה, אני לא בונה את זה יותר מדי. זה לכאן, זה יהיה טיפה יותר לכאן. כמה הגובה, נסתכל על כמה הגובה, עד לאף, הנה, בסדר? הגזמתי טיפה, זה לא נורא. אני כבר הכרזתי על זה, למי שהיה פה בהכרזה, שהידיים שלי באופן יחסי עם ידיים גדולות, וככה אני רואה את העולם, שכולם יש להם ידיים גדולות, נכון? אז גם לילדה הזאת יש ידיים גדולות, כי אני מצייר אותה. בסדר? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, האגודה, אנחנו לא רואים אותה, היא בצד השני. אז זה פחות או יותר איזשהו רעיון של הידיים, שאחר כך ניתן פה איזו נגיעה או שתיים, זה לא הנושא שלנו, אבל כדאי שיהיה איזשהו משהו, איזשהו רעיון קטן, אנחנו לא רוצים, תשומת הלב היא לא פה, תשומת הלב היא אמורה להיות כאן, אוקיי? קצת נחזק את הקווים. כאילו מרגיש שהעין יכולה להיות יותר גדולה. זה התחושה שלי שאני רוצה מבחינת האופי של הילדה הזאת, שהעין שלה תהיה יותר גדולה. זה הרצון שלי. עכשיו תראו, עכשיו העיניים שלה הן קרועות, מה שנקרא עיניים קרועות. זאת אומרת, הן חורים, כן? ברגע שיהיה להם צבע, אז הם יקבלו משהו אחר. איזושהי תחושה קצת שונה. בסדר, אוקיי. ונוריד את זה הנה, אני רוצה להוריד את זה הנה קצת, לכאן. חוק פה, בסדר, we good, אנחנו בסדר, אנחנו יכולים להתחיל לצייר, נכון, זה עד לא, זה כאן, זה יהיה כאן, פה יש לה את הצד השני ונעלם בתוך האור, יש משהו מעניין, הפנים שלה הם כתומות והאור הוא כחול, שימו לב שמאחורה אור כחול כמובן, יש כאן גם כנראה זה מנורה שמאירה עליה, משהו שמאירה עליה שהופך את זה לחם, ויש לנו את השמיים, כן, שאנחנו יכולים לראות בכחול הזה שאנחנו מקבלים אותו כאן ברקע. בואו נעשה גם את זה, אחר כך נכניס את זה פנימה לתוך הציור. בסדר, פחות או יותר אני במסגרת הזמן שיש לנו, זה יהיה הרישום. עכשיו אני קצת עם המחק פחם, אני רוצה את כל המקומות האלה שיש בהם יותר מדי גרפיט, אני רוצה קצת להוריד את זה בטיפוף, לא בזה. כלומר, אם יש לכם משהו למחוק שמפריע לכם בעין אז תמחקו, אבל אם אתם רק רוצים להעביר טיפונת את הקו, אז רק לעשות איזשהו טיפוף. אוקיי, אנחנו רוצים לעבור לשלב של הציור, אבל לפני זה אם יש שאלות, עברות, משהו לא עד הסוף ברור, אז תפתחו את המיקרופון שלכם ותשאלו, ואם הכל ברור, כמו שאני מצפה, אז נתחיל. הלו, שאלות? אוקיי, אין, יופי. מי זה הצ'אט הזה? יקי, טוב שבאת בסוף הזה.
בסוף הגעת. מה, מה, מה? מישהו אומר משהו? מישהו אומר משהו? אמרתי בוקר טוב. בוקר אור, אוקיי. טוב, מיוט אול. אם אין שאלות, אז בואו נמשיך עם הצבע. בואו עכשיו נגיע לנמר. אז יש לנו אדום, כחול, אליזרין וצהוב קדמיום, ואיתם אנחנו רוצים לעבוד. גם צריך מכחול בשביל זה, נכון? זה לא רק... איזה מכחול? טוב, נעבוד עם המכחול הזה. אוקיי. נתחיל עם הצבע של הפנים. נתחיל עם הצבע של הפנים. מה שאני מציע שאתם תעשו, זאת הפלטה שלי. מה שאני מציע שיהיה נניח שיהיה לי פה את הקערה של הצבעים שהם מכיוון של הצהוב. אוקיי? זה יכול להיות משהו כזה. אני רוצה לעשות את הצבע של הפנים. אז זה יהיה הקערה הזאת. הקערה הזאת תהיה יותר אדומה, וזאת או זאת תהיה יותר כחולות. בסדר? זה, אתם יכולים לשמור על זה. ואם יש לכם עוד כמה תאים, או יש לכם איזה צלחת או משהו אחר, אז בסוף, לפחות מהניסיון שלי, הכל מתערבב, ואז אפשר לעצור רגע ולעשות ניקיון. דרך אגב, אם יש לכם את התופעות האלה שיש אצלי, זה הפלסטיק הזה הוא שמנוני, אז הוא קצת דוחה את המים, כן? שמן דוחה מים, אנחנו מקבלים את העניין הזה. אבל מה שאני הייתי רוצה להסתכל, זה שאני מכין פה איזשהו גוון, כמובן שמה שרצוי זה טיפ טיפה טיפה טיפה, ממש טיפ טיפה טיפה, זה לשים מהקובלט, ממש טיפ טיפה מהקובלט. כי הקובלט הוא קצת שובר לנו את ה... זה נכון? למדנו אתמול שהקובלט נותן לנו איזשהו אפור. אז אנחנו מסתכלים על הפנים שלה, הן לא כתומות פרסה, יש להם משהו חום, כתום, צהוב, משהו ברמה הזאת. עכשיו, מה שאני מסתכל, שאני מכין את הצבע על הפלטה, אני מסתכל שהמכחול שלי מתמלא במים, זאת אומרת, זה לא רק על הקצה, אני רוצה שכל המכחול יתמלא במים. עכשיו, אחד הדברים שאתם רוצים לפתח, אחת היכולות שלכם, זה די מהר לוקח העניין הזה, אני בטוח שאתם הצליחו את זה, זה בין 40-50 שנה ואתם שולטים בזה, צ'יק צ'ק, אין שום בעיה. הכמות של המים והצבע, זה כל מה שאתם צריכים לחשוב עליו. בזה אתם רוצים לשלוט, כמה מים וכמה צבע. אם תשלטו בזה, אז אתם יודעים לצייר בצבעי מים. אז אני אומר, 30, 40, 50 שנה, ואתם מסודרים, אין לכם זה. אז לא נלחץ, אפשר להתחיל היום, ובסוף אנחנו נגיע לזה. עכשיו, אני קצת עושה מזה צחוק, אבל זה המהות של הציור בצבע מים. בעצם, כמה מים וכמה צבע, ובצורה כזאת אנחנו יכולים לשלוט. כי למה? כי הרי אין לנו 70 מהלכים כמו שיש לנו בצבעי שמן. יש לנו מהלך אחד, אנחנו צריכים לדייק, ואם לא דייקנו אז הלך הציור לפעמים, כן? לפעמים גם אפשר טיפונית לתקן, אבל זה הרציונל שבעצם אנחנו לא יכולים לתקן כי זה שקוף. אז לכן אני אומר שאנחנו רוצים לראות את העניין הזה של כמה מים וכמה צבע כאיזושהי יכולת שאנחנו רוצים לסגל עצמנו אותה, וכל פעם שאתם תציירו זה רק ילך וישתפר וישתכלל ותהיו יותר טובים. אבל אני כבר ראיתי מספיק ציירים גדולים שעורסים ציורים. למה עורסים ציורים? כי פספסו, כי לא הצליחו, כי חשבו, כי לא היו מרוכזים, כל מיני דברים מהסוג הזה. אז ככה שלא להתרגש מהעניין הזה.
עכשיו, אני לא, רק שנייה, רק שנייה, התחלתי לזמות. עכשיו, אני לא רוצה לצבוע עם הקצה, אני רוצה להניח את את הצבע. אם אני מניח את המכחול ככה, הוא מוריד הרבה צבע, אם אני מניח אותו ככה, הוא מוריד פחות צבע. אז תשימו לב איך אתם, רוצים להניח את הצבע. אני משתדל, פה אני רוצה להשאיר קצת את את האור הזה, ואת האור הזה פה על האף. יותר מזה לא כל כך מעניין אותי, פה יש לו איזשהו אור, אבל זה לא יותר מדי. אני מקווה שאני אשמור על שני הלבנים האלה, ואני כרגע מתחיל מאוד, מאוד כללי לתת את את הצבע. דרך אגב, יש לה כחול בעיניים, אז אני לא רוצה לעלות עם פה פספסתי, אני לא רוצה לעלות עם עם הצבע הזה ולעשות איזה מין משהו כזה. כאן למטה אפשר שהצבע שלי יהיה קצת יותר, אני קצת מוסיף אליזרין לפלטה, ממש קצת, זה יותר מדי אפילו שמתי, וקצת לתת טיפה יותר כהה. עכשיו אין לכם מה, לחשוש, מהסיבה הפשוטה שהצבע הזה הולך ונהיה יותר, פשוט לא נראה את את הכתום הזה. עכשיו, כל עוד יש לכם את הדברים האלה, שזה הנזילות האלה, אז הצבע מתחבר ויש לנו, חיבור שיותר טבעי של קטם לקטם. אם אין לכם את זה, אז יהיה לכם הפסקה של, צבע, יהיה לכם הפסקה קשה כביכול של מפגש חד בין צבע אחד לבין צבע שני. נשאיר לפה טיפה אור על למטה, אבל פה אתם רואים אני מחבר את זה וזה ישר מתחבר, תשימו לב, כן? שאני מחבר, הצבע ישר מתחבר אל אל השאריות, אל הדמעה הזאת שנקבעת כאן, אל הטיפה הזו, דמעה, או מה מה שלא יהיה. כמובן שאפשר, להמשיך וזה. פה אני נעשה את זה כאן, אני רוצה להכין קצת יותר צבע, טיפה יותר חום. מה זה חום? חום זה ירוק ואדום, אבל זה כחול וסגול גם, נכון? אז אני רוצה להכין את זה כאן. ושוב, אני מכין את זה עם מים, כן, את הצבע הזה. יכול להיות בהיר, כי אנחנו רוצים לחזור על זה אחר כך עוד פעם, קצת איזשהו סוג של ירקרק. ואני אצבע את זה, כאן. תכף נגיע לכחולים האלה שיש לנו כאן. פה זה טיפונת יותר כתום, נכון? פה זה כבר, היציאה הזאת כבר יותר כתומה. בוא נעשה את בוא נעשה את זה, נשמור על החולצה הלבנה שלה. זה אנחנו נגיע, אל האור הזה אנחנו נגיע אחר כך. זאת אומרת, אנחנו עכשיו, רוצים, תראו מה קורה כאן, אני סופג את זה עם המכחול היבש, בלי צבע, רק עם קצת עם מים, ומביא את זה לכיוון הזה. נשאיר את זה ככה, ונמשיך. לכיוון הזה. אז אתם רואים, אז אנחנו כביכול די בפעם אחת סוגרים את כל העניין של הצבע של פה אפשר יש יותר כהה, כן? סוגרים את העניין של הצבע של צבע גוף, בוא נגיד איזה, נקרא לזה ככה. פה זה טיפה יותר כהה, נכון? גם זה. פה קצת יותר בהיר. נלך עם הבהיר, ונלך קצת יותר עם הכהים האלה. אז אם יש לכם את זה קצת נעלם פה, אבל סוג של כתום וסוג של חום, משהו בכיוון הזה, אז אפשר לעבוד עם זה ולתת. האדום פה, הסרט האדום, הוא יתכסה אחר כך על ידי צבע יותר כהה, אז אני יכול לעלות עליו כאן ולעשות את הכתם הזה. לא יבש מדי, אמיר. קצת מוסיף, קצת צבע. עכשיו אני עובד פה יחסית מהר, מהסיבה הפשוטה שאני רוצה שצבע יתחבר, שכתם אחד יתחבר לכתם שני, ולא יהיו לי יותר מדי הפסקות חדות של מפגש כזה ומפגש אחר. אנחנו אחר כך נגיע לצבעוניות היותר אנחנו רוצים אותה, אוקיי? פה יש לי גם האדום של הזה והכחול הזה. תכף נגיע לכחול. אז בעצם מה ש... נוסיף לה פה קצת, ונוסיף לה אולי גם פה טיפה יותר כהה. אוקיי.
טוב, תכף נראה מה אנחנו עושים עם זה. אוקיי. אפשר רגע לעצור, כי אנחנו במצב טוב. מה זאת אומרת במצב טוב? שחיסינו את כל הדמות בצבע הראשוני שלה, השארנו לבן איפה שאנחנו רוצים שישאר לבן, נשארו פה כמה נקודות לבנות שלא רצינו, אבל זה לא נורא, זה חלק מה ציור. אני רואה כאן, בוא נראה אם אני עוד יכול להציל את זה קצת. לא נורא, יש לי פה פס חד, רציתי אולי שיהיה פה יותר רך, אבל לא נורא, נסדר את זה אחר כך, את העניין הזה. מה שאפשר לעשות זה לקחת מברשת קצת גדולה, ולא משנה, היא גדולה או קטנה, לא משנה, מה שיש לכם תיקחו, זה בסדר. אני עושה כאן איזשהו ירוק, אני מכין פה את הירוק הזה, טיפונת אדום, איזה צבע, אני פשוט רוצה, זה קצת יותר, ככה וככה. איזשהו רעיון כאן. הצד של האור, כן, הצד של האור שייתן לה איזה... ייתן לה איזה משהו. מה שעוד אפשר, אם אנחנו כבר פה, אז אני הולך לכחול, אפשר לעשות את זה ביחד, זה האמת. טוב, אז אני חכם אחרי מעשה. תחלת, ממש לעשות את זה בתחלת. נכון, שיתחבר, שיתחבר לשם. גם פה יש לי את התחלת הזה, נכון, שזה האור הכחול הזה. זה לא נשאר לבן, זה האור הכחול הזה כאן. ובאותה הזדמנות, אם אנחנו כבר נמצאים כאן, אז בוא ניתן גם בשיער קצת את התחלת הזה שיש לנו, אוקיי? בכל מקרה, הרקע הוא טיפה יותר כהה מהשיער, והשיער עצמו הוא יותר, אחר כך הוא יותר כהה, אבל יש לי פה בהירים של השיער, והכחולים האלה, אני רוצה לשתול אותם עכשיו, על ידי זה שיהיו פה צבעים אחרים, אז הכחולים האלה הם יישארו אחר כך בתור הצבע הכי בהיר. אני רוצה להזכיר לכם שמי שרוצה לשמור על איזשהו, מה היה לי כאן? פה חסר לי גוף קצת, נכון? חסר לי גוף טיפה, רגע. לא נורא, אבל זה אפשר גם את זה וגם פה קצת עם הכחול. נסגור את זה. תכף נעשה פה איזשהו קטם שייתן לנו את הכניסה הזאת שלה. אם יש משהו כזה, סופגים אותו, מכחול רטוב אבל בלי צבע, כאלה, נזילות כאלה, אם מכחול רטוב, בלי צבע, הוא לוקח, הוא סופג את זה חזרה. רואים את זה? זה נותן לנו יותר ניקיון בציום. אותם מקומות, פה יש לי יותר מדי צבע, אני סופג אותו עם המכחול. סופג אותו עם המכחול, אז לא נשאר לי את ה... כי מה שיכול לקרות, מה שקרה כאן, למשל פה למטה, לא יודע אם אתם רואים את זה, מה שקורה פה למטה זה שהצבע, אם הוא נשאר על הקצה, הוא מתחיל לטפס חזרה למעלה ועושה לנו איזושהי קרובית. אנחנו לא ממש רוצים. אז מה שיש לנו כאן כרגע זה איזושהי התחלה של משהו. אני ראיתי עכשיו, גיליתי משהו נוסף. אמרתי לכם, אני מצייר את הציור הזה ביחד איתכם פעם ראשונה, אז אני מגלה אותו תוך כדי. אבל אפשר כאן את ה... יש לי איזה אדום כזה וכחול כזה קצת פה, נכון, פה טיפה יותר כחול שיתחבר לי לזה. פה יש לי, נשאיר את הבהיר הזה כאן על השיער, יישאר לי את הבהיר הזה, אתם רואים, אבל הוא כבר בזה שאני שם את ה...
את הצבעים האלה, אז כבר הבהיר הזה הוא קופץ בתור איזשהו צבע בהיר שיש אותו כאן, שאנחנו רוצים להסתכל על זה. בואו נשים כבר את הירוק שיש לנו בצד אחד, נשים אותו כבר פה, תכף נעשה גם את העץ, ובכלל אנחנו פתרנו את העניין הזה של... יש ציירים, דרך אגב, שזאת המתודה שלהם, זאת אומרת בוא נדכא מלשון שפה חיובית, אבל בוא נדכא את הרקע בהתחלה ונשאיר את הדמות כאיזה משהו שאנחנו עובדים עליו, והרקע אנחנו לא נחזור ונטפל בו. יש מין תפיסה כזאת, אז אפשר לפעמים לנהוג בתפיסה הזאת אם ממש רוצים. מה שחשוב לי שתסתכלו, יכול להיות שאחרי השיעור, יש גם את המכחול הזה, יש גם את המכחול הזה שגם איתו אפשר כמובן לעבוד, זה לא חייב להיות המברשת הגדולה, אבל מה שאני רוצה זה שתבינו מה שאנחנו עושים זה מצביע על שני דברים, אחד על המהירות שאנחנו רוצים לגמור את זה מצד אחד, מצד שני על כמה זה חשוב. זאת אומרת, אם משהו מאוד חשוב, אנחנו כנראה ניקח מכחול קטן ונדייק אותו מאוד מאוד, ואם לא, הוא פחות חשוב, ניקח מכחול גדול ונגמור את זה כמה שיותר מהר, וזה סוג של ווש. אז גם האמצעי שלכם, זה רקע, אם יש לכם מכחול כזה ואתם רוצים לעשות את הרקע הזה ואתם תתחילו לצבוע את זה או להתחיל לעשות ככה על הצד, זה הרבה מאוד עבודה. אז אנחנו רוצים לחשוב על הנקודה הזאת של להשתמש באמצעי הנכון על מנת לבטא את מה שאנחנו רוצים, פשוט להיות יעילים, לא משום סיבה אחרת, אין כאן איזה משהו אחר. בגלל שיש לנו כל כך הרבה דברים שאנחנו רוצים לשים לב אליהם, אז אותם הדברים שהם פחות נחשבים, כמו הרקע הזה, מי אכפת לו מהרקע הזה, אז אנחנו לא רוצים להשקיע יותר מדי עבודה, ולכן מכחול גדול, מברשת גדולה, סוגרים עניין, ועכשיו אפשר ללכת הלאה, להמשיך וללכת הלאה. אוקיי. מול קיבלתי מכחולים חדשים, למה קניתי אותם? שאלה טובה. שישאל כל אחד שיש לו 300 נעליים בארון, למה הוא קונה זוג נוסף, והוא יקבל תשובה. אבל לא חשוב, בואו נתקדם. יוצא פה קצת את ה... את ה... קבוצה אדומה שלה. אני קצת מרוויח זמן, בוא נגיד את זה ככה. אני קצת נותן לציור להתייבש יותר, שאני אוכל לגעת בו רטוב על יבש. מה שרציתי שיהיו התחברויות של צבע עם צבע, כמו הצבע הזה עם הצבע הזה, אז עשינו את זה רטוב על רטוב, אז יש לנו מעבר עדין. אבל עכשיו שאנחנו רוצים עוד מעט לעבוד על, אפשר קצת צהוב לשים בצבע הזה, שאנחנו רוצים לעבוד על השכבה השנייה ולעלות רטוב על יבש, אז אני לא רוצה כבר את המיזוג, אני רוצה מיזוג לצבע הקודם, אלא אני רוצה את המיזוגים שיהיה לי עם צבע הזה, מה שאני בא עכשיו שם פה נגיד צהוב, אז אני רוצה שיהיה את המיזוג הזה, כן? זה. אבל אני כבר לא רוצה שהשכבה הבאה, אני לא רוצה שהיא תצטרף לי אל השכבה הקודמת, אלא שהשכבה הקודמת תשמש לי בסיס לשכבה הבאה. לכן אני רוצה, אני משתדל שהיא תהיה יותר, שהיא תהיה יבשה. דרך אגב, אני כבר רואה למשל שעשיתי את זה, ואם אני רוצה שזה יקבל אור, אני חייב יהיה לעבוד אחר כך ולתת עוד איזה נגיעה כאן להקוד את זה קצת יותר, נכון? רואים את זה, נכון? יש לי גם את זה וזה, זה אותו, זה וזה וזה, זה אורות שיש לנו כאן, שיש, זה קצת שונה מהכחולים האחרים, מקבל קצת יותר אור, אבל בשביל להבליט אותו יכול להיות שאני אתן פה איזה ויש אחד נוסף בסוף, כן? זה משהו לחשוב עליו ולשים לב עליו ולזכור את העניין הזה. אוקיי, אז אני רואה שהכל די ברור. בוא נעשה דבר אחרון,
דבר אחרון, ניתן פה איזושהי נגיעה בעץ, נכון? כי יש... לא תגידו, לא נגענו בעץ, לא נתנו לו תשומת לב. הוא גם צריך איזה משהו. טיפה גם כחול. אפשר מה שנקרא להרבב על הציור. זאת אומרת שאני לא רק משתמש, מערבב צבע על הפלטה, אלא גם על הציור, נותן לצבעים להתערבב. במצב הזה יש לי פחות שליטה על על מה קורה, אבל מי רוצה שליטה על העץ הזה? נכון? זאת אומרת, אנחנו רוצים דווקא, אנחנו רוצים שתהיה שם איזושהי התרחשות, שיקרו כל מיני דברים, שזה יבוא קדימה, ושהילדה משתמשת בזה כאיזשהו מחסה, כאיזשהו הגנה וכולי. כן, זה המשמעות של העץ הזה כאן, מבחינת הסיפור שלנו. יכול להיות קצת יותר כהה אפילו פה בפנים. תראו, כשאנחנו מציירים ציור, יש לנו מלא בחירות שאנחנו עושים תוך כדי התהליך הזה שאנחנו עובדים עליו, ויכול להיות שיש דברים בתמונה שאנחנו רואים אותה ואנחנו חושבים שהם חשובים, ויש דברים שאנחנו לא שמים לב אליהם, לא רואים אותם, לא ממש לא נכנסים אליהם יותר מדי. אז יכול להיות שאם תציירו את הציור הזה עוד פעם, אחר כך לבד, בלי שאני אבלבל לכם את המוח בדרך, אולי תעשו כל מיני בחירות אחרות מבחינת ה... אמיר? כן? אני לא מצליחה להגיע לחום שאתה הגעת. קודם כל, יכול להיות שיש לך צבעים קצת שונים, אבל זה אחד. שתיים, לא בטוח שהמסך שלי והצבעים והמצלמה זה אותו דבר הצבעים, אבל מה זה חום? חום זה צהוב, אדום וכחול. אז תראי ממה את מתחילה. אני פה התחלתי מסוג של כתום והוספתי עליו כחול, ואז מקבל איזושהי תוצאה. אחר כך יש לי כתום והוספתי לי קצת אדום, אז אני מקבל כל מיני תוצאות. קצת תשחקי עם זה, זה עניין של שתסתכלי לאן את הולכת עם הציר. רגע, כחול, למה אני מצרפת אותו? מה זאת אומרת? אנחנו עובדים צהוב, כחול ואדום, נכון? נכון, אבל בשביל לקבל את הצבע הבהיר של החום של הפנים שאתה עשית איתך? זה צהוב ואדום וטיפונת כחול, ממש טיפה כחול. לא יוצא לי כזה. מה יוצא לך? יוצא לי הרבה יותר כה. הרבה יותר כה, כי שמה הרבה מים. פחות מים, תשימי הרבה מים. מים, מים, מים. את עובדת עם צבעי מים? כן. נו? תשימי הרבה מים וטיפונת צבע. יצא לך. אוקיי. בסדר? תנסי. אז לנוזל על הכל. תשלטי בזה, בסדר? פחות זה. פחות שהמכחול שלך יהיה רווי, אבל שהצבע יהיה דליל. את צריכה לשלוט בזה, את רואה את הפלטה שלי? את רואה אותה? בסדר, אז אני לוקח פה, אז אני רוצה לשלוט מה קורה, ויש לי גם ניירות וסמרטוטים בצד, שאני מנגב את המכחול, שהוא לא, אני רוצה לשלוט בזה. זה אחד הדברים שאנחנו רוצים לשלוט בהם בלימוד שלנו, איך לשלוט בכמות הצבע ובכמות המים. בסדר? אוקיי, תודה. תנסי, תשימי לב לזה. סמרטוט או נייר או משהו כזה שיהיה לכם, שתוכלו כל הזמן לנגב גם את המכחול, גם את הפלטה,
גם את הפנים מזהה, גם אם יש לכם כל מיני דברים על הציור שאתם רוצים, נוזל לכם או משהו, אז אפשר עם הנייר לספוג את זה. זאת אומרת, יש לכם הרבה, יש לנו עניין עם הרבה מים, ולא תמיד בשליטה, אז שיהיה לכם משהו שאתם יכולים, לנגב, לראות מה קורה. אוקיי, קצת את השיער, ואז נגיע לפנים. מה השיער? זה שוב, זה צהוב, צהוב ואדום, נכון? הוא קצת יותר כהה, הוא קצת יותר חום השיער, אז זה צהוב ואדום, ואני מוסיף טיפונת מהכחול, אוקיי? ואז אני מסתכל מה קורה לי עם הצבע, כן? מסתכל מה קורה לי עם הצבע. הצבע הזה כרגע הוא קצת סגולי מדי, אז אני אוסיף לו קצת צהוב, כן? צהוב, אז הוא מקבל איזושהי רקרקות. יכול להיות שאני רוצה את הרקרקות הזאת. אם הוא ירוק, מה אני עושה? מוסיף קצת אדום. למה? מה המשלים של ירוק? אדום. אז אני לוקח אדום ומוסיף קצת אדום לצבע, ויכול להיות שאני מקבל אותו קצת יותר מדי כתום. יותר מדי כתום, רוצה יותר חום, נוסיף לו קצת כחול. למה? כי כתום, המשלים שלו זה כחול. אז אני מוסיף קצת כחול בשביל לקבל איזשהו צבע חום ניטרלי. אז זאת החשיבה שלי, כן? ככה אני חושב, ככה אני מכין צבע. צהוב ואדום וקצת כחול, ייתן לי איזשהו חום, אבל יכול להיות שיש לי יותר מדי צהוב, יותר מדי אדום, יותר מדי כחול, ובצורה כזאת אני יכול, אני רוצה לראות שאני שולט בצבעים. דרך אגב, הנה זה, אני הכנתי ממש צבע מאוד מאוד כהה, נשים בו גם קצת כחול. מה שהרבה פעמים אנשים עושים, נגיד אני לוקח עכשיו את הצהוב הזה ושם אותו כאן, ואני עושה חום לידו עם הירוק הזה, חום טיפונת מהאדום שהוא קצת אחר, כן? זה יותר לכיוון אדום, שהוא קצת שונה. אם אתם משקיעים לשיער, אז יש לנו כתומים ויש לנו ירוקים, כמובן הכחולים זה האור וכו', אז אפשר להשתמש בעניין הזה, ואפשר לעשות משהו, נעשה אותו פה, נכין אותו פה, אם רוצים. אני לא הספקתי בבוקר, קמתי מאוחר, לא הספקתי התעמלות של מתיחת שכמות וכל זה, אז עכשיו אני עושה את המתיחות האלה פה מולכם. איך אפשר... זה עוד יותר כחול, עוד יותר כ... אז יש לי כביכול, יש לי פה איזה מין סוג של כתום, חום סגלגל אולי, שיכול להיות אפילו עוד טיפה יותר צהוב בכיוון הזה, ויש לי פה את הירוק, זאת אומרת יש לי כל מיני גוונים כהים ובהירים של השיער שאני יכול לשים אותם, כן? אז פה זה יותר בהיר. עכשיו יש משהו שאני רוצה שאתם תשימו לב אליו, שנקרא מברשת יבשה. מה זה מברשת יבשה? בניגוד למברשת רטובה, מברשת יבשה זה שאני עובד, וזה כמובן הרבה פעמים קשור גם לאיכות של הנייר, איכות של מבחינת הטקסטורה שלו, אם הוא יותר מחוספס או יותר חלק וכולי, אבל זה לא ממש לצבוע שטחים כמו שעשינו קודם, אלא זה יותר לעבוד ולמצוא את או לייצר את התחושה הזאת של טקסטורה של השיער. אז פה יהיה קצת יותר כהה, אפשר גם להקות את זה אחר כך עוד פעם. אז אני לא רוצה לצבוע את זה ממש, זה לא צביע, אני רוצה לחפש קצת איך אני עובד עם השיער, אבל כמובן זה לא שערה, אני לא חושב על זה ברמה של שערה, אלא אני בונה איזשהו קטם פה כאן, כן? קצת... יותר נמוך פה. זה בא קצת יותר נמוך כל ה... באיזה מברשת אתה עובד? הנה, זה, קוראים לזה, זה מספר 14 של סקודה. זה מכחול סינתטי. סינתטי, כן. תכף נגיע לזה, לא מעניין אותי כרגע. מעולה.
ופה ממש יש לי ממש קטע כהה, זאת אומרת יש לי פה בצד ימין קטע שהוא מאוד כהה, נכון, אני אכין כאן איזשהו אפילו ירוק כהה, כן, אני אכין פה איזשהו ירוק כהה, לתת פה את, את הקהות הזאת. תראו, מה שאנחנו עושים, מה שאנחנו עושים זה, קצת קרובה מדי, זה עובדים מגדול לקטן. שלא יחתתי לכחול ונשאיר אותו, תכף אנחנו נגיע לזה. אני לא רוצה לפתור עכשיו שום דבר יותר מדי עם השיער, לתת איזו תחושה ראשונית של השיער, כי אני עושה את הפנים ואז לחזור עם יותר כהים עם השיער. פה יש איזשהו תקלה קטנה, תכף נראה מה אנחנו עושים עם זה. פה יש לי את זה, אני רוצה לחזור לזה אחר כך, לא אטפל בזה עכשיו יותר מקרוב. טוב, אקח מכחול קצת יותר קטן, אני רוצה לחזור לעבור לפנים, אני אקח מכחול קצת יותר קטן, במספר 10, זה המכחול הזה, ונכין צבע. בוא נתחיל עם העיניים, תן איזה נגיעה בעיניים. עכשיו תראו, אין לי שחור, נכון? אנחנו לא עובדים עם שחור, אנחנו רוצים לעשות איזשהו סגול, סגול מאוד כהה, כי זה הקהים שלנו. מה הקהים שלנו? הצהוב הוא לא כהה שלנו, אבל אפשר גם לקחת את הצהוב ולעשות איזשהו כחול, איזשהו ירוק מאוד, כחול באופן יחסי, מאוד כהה, ואז לערבב אותו עם הסגול שלנו. זה יהיה טריקי עם הקובלט להגיע למשהו מאוד מאוד כהה, אבל אנחנו ננסה, הגבלנו את עצמנו לעניין הזה, וגם אפשר להגיע לתחושה של כהה, לא בהכרח צריך. זה יהיה כאן. עכשיו אני רוצה לחשוב על העין בתור משהו שקוף. לכן גם לא אכפת לי שאני לא מגיע בנגיעה הראשונה לסגור את הכל כאיזשהו כהה לגמרי. אז אני עושה את זה בצורה כזאת. עכשיו אני אראה לכם גם על העין השנייה ותשימו לב קצת יותר מה אני עושה, כי זה יכול להיות שזה יעזור לכם. טוב, שיר את זה ככה. מה שאני עושה, אני מתחיל מלמעלה את הכתם. יש לי פה, הגדרתי פה קצת את הברק הזה של האור. תראו, אם פספסתם את זה או משהו, אז תמיד אפשר לחזור עם גואש לבן ולסדר את זה. אבל אז אני מרטיב את המכחול, ואני קצת מתחיל להשתמש במה ש יש לי כבר, ואני קצת מפזר את זה באיזשהו אופן. זאת אומרת, אני הולך עכשיו עם הכתם שלי, אני הולך עכשיו, בוא תפספס לי איזה משהו, אני קצת מפזר את זה, ואז העין היא לא נשארת איזשהו כתם כהה, כי העין היא לא כתם כהה, יש לנו איזשהו צבע, הצבע הזה מוקף בפס כהה, ובאמצע יש לנו את האישון שהוא כהה. אז אנחנו מייצרים את התחושה של העין, ואחר כך אנחנו נבוא עם הכהה ונשים את האישונים, ואז יהיה את התחושה התלת-ממדית שאנחנו רוצים להגיע אליה. כי העין, שוב, כמו שאמרתי, למרות שלפעמים אולי בצילום אולי לא רואים את זה, אבל העין, כמו שאמרתי, היא לא אטומה, זה לא משטח אחד. היא מקבלת הרבה אורות בכל הכיוונים, היא מחזירה אורות, והיא יכולה להיות מאוד, מאוד מעניינת מבחינת ההתרחשות שיש בה. לכן אתם לא רוצים יותר מדי לאטום אותה על ההתחלה.
אוקיי. נכין. נגב את הזה. אני מנגב את הפלטה, שלא יהיה... ושוב, כתום, צהוב, אדום. אני רוצה להתחיל להיכנס פה למצח, כן? וקצת מהקובלט. עכשיו תזכרו שאנחנו עכשיו עובדים שכבה שנייה. שכבה שנייה היא צריכה להיות שקופה, אבל היא צריכה להיות יותר קהה מהשכבה הקודמת. זאת השכבה שלנו. עכשיו אנחנו מתחילים לעבוד, אז אנחנו רוצים שזה יהיה מספיק כהה על מנת שזה יישאר הצבע. וזה לא שאנחנו בונים עוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה, אנחנו בונים שתי שכבות, מקסימום עוד איזה נגיעה קלה וזהו, לא יותר מדי שכבות. דרך אגב, מי ששואל את עצמו על לוח הזמנים, אנחנו עובדים בדיוק שעה. אם שאלתי אתכם כמה זמן אנחנו עובדים, התחלנו ב-10 ודחינו את זה ל-10:15 כתוצאה מ... אוקיי. אז אני שם את הצבע הזה, ואני רוצה להסתכל, מה זה? מי קודח לנו שם עכשיו ברקע? אוקיי, עשיתי לכם mute all. אני מסתכל על הצבע הזה, אם הוא טוב לי, ואם כן, אז אפשר להמשיך. עכשיו, כמובן שהשיער אחר כך יהיה קצת יותר כהה. ירוק, וקצת אני שם לו קצת יותר, טיפה יותר ירקרק, קצת לקרר לה את הפנים אני רוצה. יש לי את המקום הזה, אז אני קצת פותח אותו עם קצת עם רק מכחול רטוב, מכחול רטוב, ונמשיך לכאן. תזכרו נקודה מאוד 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 חשובה. הצבע נהיה יותר בהיר כשהוא מתייבש. אז לפעמים אנחנו שמים איזשהו צבע כהה ונדמה לנו שהוא אוי ואבוי מה קרה, אבל למעשה, בגלל שהוא, ברגע שהוא יהיה יותר בהיר, זה יתייבש, הוא יהיה יותר בהיר, וזה פה אני קצת, אני ארכך את המעבר הזה, בזהירות. אוקיי, בוא נמשיך. ניכנס לפה קצת יותר. פה השיער עולה, השיער יותר כמה, מערובת העין, אז אני לא ממש מוטרד מזה כרגע, השיער אחר כך יעלה על זה ויסתיר את זה, כן? ואני ממשיך עם התנועה שלי. אז תשימו לב שכמו שעשינו קודם מלמעלה למטה, אנחנו עושים גם עכשיו אותו דבר, רק בצורה קצת יותר מדויקת, כי אנחנו גם רוצים להשאיר, יש דברים שאנחנו רוצים להשאיר, למשל הבהיר הזה, כן, אני רוצה לעשות פה איזשהו, לחבר אותו עם איזה ווש עדין, אבל שזה עדיין יישאר לי, שישאר לי בהיר, כן, אני רוצה את הבהירות הזאת. עוד פעם להכין צבע. לשים לב למשהו מעניין. אם זה מתייבש, אני לא רוצה שזה יתייבש, כן? אז אני רוצה ללכת, כך ולחבר את המקומות האלה, לחבר אותם, יהיה זרימה טבעית על הטיפה יותר כחול, רק טיפה, טיפה יותר ירוק פה אפשר, יותר טבעי שיהיה על הפנים. פה יש לי מקומות שהם יותר כהים, אני אגע בהם אחר כך, כרגע אני השארתי את הלבנים האלה שרציתי להשאיר אותם, ופה אפשר עכשיו שזה יהיה טיפה יותר בהיר, כל הקטע הזה, להמשיך למטה. ושוב יותר כהה, עוד טיפה אדום, עוד טיפה כחול, עוד טיפה צהוב, ולקבל כאן את הטונים האלה, אפילו ירוק, יש לי ירוק מקודם, אפילו ירוק, אני רוצה לשתול פה תוך כדי, הקיעות הזאת תיעלם תכף, לא לדאוג. פה זה רטוב עכשיו, אני רואה שאני יוצא לי יותר כהה, אני כבר לא אגע פה עכשיו,
אחרת אני ארוס את זה, אני לא רוצה לגעת בזה. אז אני אעשה עוד שכבה אחרונה, אבל כרגע לגעת בזה זה להסתכן, כן? זה לא איזה משהו שאני רוצה עכשיו לעשות אותו. לשים לב לנקודה הזאת שאתם רוצים לראות מה פה, יש את הצל הזה, נכון? את הצל הזה, את האור החזק שיש לה כאן, קצת את הצל הזה. זה מה שאמרתי לכם קודם, אנחנו עושים עם המכחול, עובדים עם המכחול, נכון? עושים את זה. מכחול יבש, נוציא את זה, כן? לנגב את המכחול. אני רוצה פה שישאר לי הפס הזה כרגע. נתתי לי פה נזילה יותר מדי גדולה. פה זה יישאר ככה, מתחת לאף. ונחבר את זה אל האף, שלא יישאר לי פה מגרעת כזאת. שפתיים אני אשאיר רגע ככה, לא אטפל בהם כרגע, זה יותר מדי מורכב בשבילי. נשוך את זה קצת לכאן. פה אין יותר צהבהב פה המקום הזה, אבל יש בו גם הרבה אור. כל הקטע הזה. עכשיו עם הכחול, כחול אדום וצהוב. אם אתם רוצים עוד יותר, בעיקרון, כן? אתם רוצים עוד יותר עמוק, אז הכחול צריך להיות, הכחול צריך להיות שונה, כן? הוא צריך להיות כחול, כחול אולטרמרין, כן? אם זה הכחול הזה, אז בוא נשאיר קצת, קצת, קצת את הכחול הזה. רגע, הוא חריף פה הזה, אבל מקווה שנצליח להתגבר עליו. איזשהו כחול, אחר כך נשים פה, מעל העין. ובוא הנה. קצת איזה אור חוזר כזה, מעניין, שנכנס שם מהצד. פה אני רוצה קצת לרכך את זה, פה בקטע הזה קצת, אופה. קצת לרכך את ה... לנגב את המכחול, לרכך את זה קצת. זה צל מוטל, כן? זה צל מוטל שיש לנו כאן. נכנס את זה פה, נחבר אותו לכאן. תוכל כך נטפל בזה, זה נראה לי שזה קצת חריף, אבל בסדר, יש דברים שאנחנו רוצים לראות מה הציור ייתן לנו, ונמשיך כלפי מטה, כן? נמשיך עם ה... הרעיון שלנו כלפי מטה, נחבר את זה כאן, אבל נשאיר את זה בהיר. גם נחבר וגם נשאיר בהיר. זה ילך לכיוון הזה. אפשר את השרוך הזה, אני רוצה את השרוך הזה כביכול. אפשר להשאיר אותו. ויותר ירוק פה, יש משהו קצת, אני רואה קצת יותר. יותר ירקרק פה, קצת דוחף את הצבע לתוך ה... לתוך הכתם הזה. הנה, מצילים טעויות. וכאן, מה שאני ארצה לעשות עכשיו,
עכשיו שיש לי את הצהוב הזה פה, הצהוב כתום הזה, אז אולי קצת נעלה כאן, נעשה איזשהו מעבר טיפה יותר, טיפה יותר רגוע. נעשה פה איזה חום. אני עובד עם צבעים שזה מהשפורפרת, אז זה ישר כביכול נותן איזושהי, מקבל איזושהי כהות ל... זה לוקח קצת יותר משחה, אתה מקבל איזו כהות מיידי, אז לא צריך לחפור יותר מדי בתוך התבליות האלה שיש כאלה שיש להם, נכון? תבליות כאלה. וחיבור, תת פה חיבור, לא יותר מדי מים, קצת חיבור שהצבע בעצמו, שהמים ימשכו קצת את ה... את הצבע, לא רוצה קווים כאן, זה לא נכון שיהיו קווים, איזשהו מעבר עדין לקטע הזה. עם אדום, קצת כחול, התחבר אל מה שהיה כאן, התחבר לזה. איכשהו ניצל, ניצל הדבר הזה. אז זה אני רוצה שיהיה חד, זה ככה איזה מין משהו כזה, כן? מה... אפשר לחזור על זה אחר כך, תכף נעשה את השפתיים ואז יותר יסתדר לנו פה הקטע הזה. היא איזה מין צהובה ירוקה כאן מול, מול יותר כתום שיש על, שיש על הפנים שלה. נמשיך רגע את היד, אפילו עם היד אני רוצה אולי, אולי דווקא לעבוד עם מכחול כזה. כאילו פחות לעשות איזה משהו. טיפונת, טיפול טיפה, טיפה שונה, שלא יהיה אותו דבר. כביכול שאנחנו איזושהי צביעה כזאת של הכל אותו דבר. אני גם אראה לכם את ההתייחסות הזאת. פה נכנס ככה, נכנס ככה. וממש כתום. האצבעות ממש כתומות. כן, אז נתן לזה אופן קצת כהה. עם כהה. למה אתה בוחר שמכחול שטוח פה? שנייה, אז אמרתי אני רוצה, רוצה לעשות איזשהו טיפול, טיפול קצת שונה ביד, כביכול יש לנו שני חלקים לציור, שני מוקדים, הפנים והיד. אז אז אמרתי אני אעשה נגיעה קצת, קצת שונה ב, ביד, אני אעבוד קצת יותר כתמי בשביל שהיא, זה ממש נראה כמו איזה עכביש, בשביל שזה פחות פרטים, כאילו זה משהו רטוב על רטוב, ונראה אם זה, נראה אם זה יעבוד. פשוט, פשוט להיות קצת יותר מעניין מבחינת ההצטיירות של, ה... של הציור. טוב, פה יש לנו, לפני, ש... לפני לי שיהיה לי איזה בוץ פה. בוץ יכול להיות משני מצבים, או פחות מדי צבע, או יותר מדי, או לא מספיק רטוב. לא מספיק רטוב, אז קצת צ'וצ'ו זה, זה ירטיב את זה. אוקיי, נחמד. אז אפשר, אפשר, אני חושב שהעיניים כבר יותר, שהעיניים יבשות, נראה לי, לפעמים לא מספיק זמן להתייבש, אפשר לחזור אל העיניים וקצת לפתח את, את האזור הזה, ואחרי זה נעבור לפה ולאף, לאוזן, לשיער ונסיים.
אני מניח עוד משהו כמו 20-25 דקות, זה הצפי שלי. אני בכוונה לא רוצה למשוך את השיעור יותר מדי זמן, גם בגלל שלי אין כוח וגם בגלל שלכם כבר נגמרת הסבלנות והריכוז. אני חושב ככה. זה רק יום שני היום, להזכיר לכם. זה עוד לא שישי. אחרי הצהריים אנחנו עובדים עם פחם ועם שחור ולבן. אז אני אסביר בסוף שאנחנו רוצים בעצם לצבוע את ה... אם אין לנו נייר עם צבע, אפשר לצבוע עם, פשוט עם צבע מים, נייר צבע מים, לצבוע אותו, נקיד יש לו רקע משהו כזה, ועל זה אפשר להתחיל לעבוד עם כהה ועם בהיר. אני רוצה לעבוד עם כהה, אז אני החלפתי מכחול, לקחתי מכחול מאוד קטן באופן יחסי, זה מספר 5 המכחול הזה, מכחול עגול, לא שטוח, מכחול עגול מספר 5, ואני רוצה לעבוד על על העיניים קצת. אופ, רטוב. בעיניים מאוד חשוב האפאף העליון. האפאף העליון בעצם זה איזה מין, אפשר לשאול את זה כאיזה מין קשת כזאת שמתחתיה תלוי העיגול הזה של העין. מתחת לקשת הזאת, פה זה קו ישר קצת, לראות כלפי מטה. הקו התחתון, האפאף התחתון, פה הוא קצת כהה, הרבה פעמים הוא מקבל אור, פה הוא קצת כהה, פה הוא טיפה יותר בהיר, ומה שקורה בדרך כלל, זה שהעין מקבלת איזושהי הצללה, מלמעלה העין מקבלת הצללה מהאפאף, אז החלק העליון הרבה פעמים של העין הוא כהה. לא בגלל שיש שם איזשהו צבע מסוים, אלא בגלל שהעין מקבלת, האפאף העליון הוא בולט קדימה והוא נותן לנו איזשהו צל. אז לשים לב לנקודה הזאת שהיא חשובה. חורים, שקעים, מקומות עמוקים בגוף שהם לא צבע, שוב אני אומר שהם לא צבע אלא כפל, הם יהיו חמים, אנחנו רוצים לעשות אותם חמים. זה איזה מין חצי חוק כזה, אפשר לזכור את העניין הזה. אני אומר, נדבר פה נגיד על האפאף, על הכפל הזה של האפאף העליון, כן, שהוא צריך להיות, הוא לא צריך להיות כחול, הוא צריך להיות חום, כן, צריך להיות איזשהו חום שאנחנו רוצים לשים אותו במקום הזה. תכף ניתן לזה יתייבש רגע, נחזור עם כחול, נעבור לעין השנייה. מקווה שאתם מצליחים. מכין לי את הסגול, סגול כחול הכהה הזה, כמה שאני יכול, שזה בעצם חום כי יש בו גם צהוב. אז זה הכי כהה שאני יכול לקבל. לא מספיק. לא יהיה יותר מדי מים במכחול. רוצים שקוף, רוצים מים, אבל לא יותר מדי. פה אני רואה שיש איזושהי הצללה מצד ימין. ההצללה הזאת היא הצללה של העץ. העץ מוצלל או מטיל צל על העין כאן. וכמובן גם האפאף העליון. ילך לכאן.
ילדה אדומה. הוצאת ילדה אדומה. קצת יש אור מצד ימין, אז בעצם הצד שמאל הוא טיפונת יותר בהיר, הצד ימין של של השפתיים הוא יותר בהיר, פה כלפי מטה כמובן זה יורד כלפי מטה ומקבל איזושהי קהות. אתה עושה את החלל הפנימי של של הפה. נמתוח את הצבע, נמתח אותו. אני אתן פה איזשהו גוון, אבל נמתח את זה. חסר לי כמובן פה עוד מעט את הצל למטה. פה ממש יש לה דמעות רציניות מאוד, יצא כאן. אותה הזדמנות אפשר לטפל גם בקהות של האוזן. רק רוצה להגיד לכם משהו מבחינת הקצב שלי שאולי יגיד לכם משהו על מה אתם עושים ואיך אתם חושבים. אם הייתי עובד ולא עושה את הדגמה הזאת, זה היה יכול לקחת לי שלוש שעות או משהו כזה, הציור הזה. הייתי מחכה ומסתכל וזאת אומרת, מה שאני מכוון כרגע באמירה הזאת זה ש לא צריך למהר עם הציור. הזמן היחיד שאנחנו צריכים למהר עם הציור זה רק שאנחנו רוצים שצבע יתערבב עם צבע, שיהיה לנו מעבר של רטוב אל רטוב. אבל אם אנחנו לא צריכים זה, אז אפשר אפילו לעשות הפסקה, ללכת לציור לנוח, לשתות קפה, סידורים, כל מיני דברים כאלה, ולהמשיך לעבוד על הציור. כמובן צריך לתרגל את זה, כי לפעמים יוצאים מהריכוז ושוכחים מה רוצים לעשות, אבל אני אומר שהאופציה הזאת היא קיימת, היא לא איזה משהו שאתם רוצים לחשוב שזה לא... אם התחלנו לצייר אז זהו, חייבים לשבת על הציור ולגמור אותו בגלל שהתחלנו אותו. עושה פה ניקיון רגע על הפלטה, עושה את הכחול הזה. תראו, יש לה את הקטע הזה שהוא קטע כהה בציור, נכון? זאת אומרת, יש את הקטע הזה ויש פה את ה... את הצל שיש עליה, זה הקטעים הכהים. אז כרגע זה עדיין בהיר וזה עוד לא זה יותר בהיר מאשר הפנים, אז זה עוד לא מקרין על הפנים, אבל אני אומר את זה בשביל להסתכל על זה, להסתכל גם על הרמה הטונלית של הציור, מה קורה איתו ולראות אם אנחנו שם במקום הזה. אז הנה, זה קצת יותר כחלחל, כל הלבן של העין, לחמית, בעברית זה נקרא לחמית. יצא לי יותר נורווגית מאשר קמבודיה, אבל בסדר, מבחינת הלוק שלה. משהו שאפשר לראות אותו כאן, שזה מין התערבבות כזאת שמוצא חן בעיניי, שזה משהו
מרומז, אני אעשה עוד טיפה עוד מעט קרה פה מאחורה, וזה יבליט יותר את, את האצבעות שלה, הכביש הזה ש, שנוצר כאן. ואני מסתכל על זה, ואני רואה שיש לי מלמטה את, את הפסים של, של הרישום, וזה אומר לי שזה גם שזה מאוד כאב וקצת בוצי, שזה עדיין זה שקוף. זה, מה, מה קורה כשזה מפסיק להיות שקוף? זה מתחיל להיות קטם שלא עוברים דרכו, ואז הוא, הוא שטוח. זה לא שאי אפשר שיהיה בוץ בציור. זה, תוציאו את לכם מהראש ש, שהציור לא צריך להיות, לא יכול להיות, מקטעים של בוץ. אז מה? זה יכול להיות, אבל שיהיו גם כמובן קטעים של, קטעים של, צבע שקוף, צבע בהיר, צבע כהה, עם, עם, עם כל מה שאנחנו רוצים לראות בצבעי מים. השפה הזאת של צבעי מים. אני אנסה לברר פה משהו על השיניים שלה, כמה שיניים יש לה. מה קורה? שם יש איזשהו ברק, איזה רמז לברק פה מה, מהשיניים, מהרטיבות של, ה, של חלל הפה. הנה, עכשיו אפשר לחזור, מה שאמרתי לכם קודם שאני ראיתי שזה לא מספיק, אז אפשר לחזור אל המקום הזה, לתת את הנגיעה הזו. עכשיו פה אני רוצה להישאר, שישאר לי בהיר, אז אני שוטף את המכחול, או אפשר מכחול אחר, ושהוא בלי מים, הוא רק רטוב טיפה, מבחוץ אני נותן איזה נגיעה, וזה קצת מרכך את כל, את כל המעבר הזה, הופך את זה לחלק אינטגרלי מתוך ה... תוך המבנה של הפנים, וזה לא עוד איזשהו קו. כמובן, שוב, זה אופי של, של העבודה. יש כאלה שעושים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, רק רוצים להראות את הדברים האלה, כן? יעשו את, יעשו את זה בכוונה ויראו את זה, כן? זה תלוי איזה אופי של, של עבודה אנחנו רוצים לעשות. אבל אני אומר, באופי של הציור הזה, שאני כרגע מצייר, אז המעברים הם, הם רכים. הם פחות בולטים, פחות רואים את, את המכחול, אלא יותר רואים יותר רואים מעברים רכים. פאקר הדמדם. צריך להיזהר לא יותר מדי להתעסק עם, ה... עם הצל הזה, שלא יהיה לה תחושה של נחשים על ה... מישהו רוצה לעשות בדיוק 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 את כל הצללות האלה ש... שנופלות עליה, אז באמת יכול להיות עבודה מעניינת, אבל...
לא שלא יהיה יותר מדי, שיעשה אותה אינדיאנית או משהו בכיוון הזה, אבל הקהות הזאת היא פשוט מכניסה את הפנים קצת יותר פנימה, ונותנת לנו איזשהו עומק. פה נוותר את הלבן הזה, פה נחבר קצת. פה זה יכול להיות טיפה יותר כחול מקודם, הכחול מקודם. את מוכרת לי מפעם. קצת פחות כהה. ואפשר, קונחייה של האוזן. קצת את זה, וטיפה את זה, זה קצת את זה. רמזים, לא יותר מדי, האוזן היא מאחורי השיער, מאחורי הלחי, אז אנחנו לא ממש צריכים להבליט את זה יותר מדי. בואו נעבור לשיער, נעשה שיער קצת. יש לי גם את הסוורד הזה. בואו נעבור את זה ככה, עוד יותר. יופי, די אנחנו מתקדמים. כל פעם אני חושב שאני אבחר איזה ציור פשוט, משהו פשוט, ורק כשהם מתחילים לצייר מבינים שכשמדובר בפורטרט המילה פשוט היא פשוט לא נכונה, כן? כמה פשוט יש בפשוט לא נכונה בפשוט הזה. אבל בסדר, נו, זה מה יש. יש לי בחירה נכונה, המכחול הזה. אני חושב שהעבודה הזאת, הקהות הזאת שאני מייצר כאן, ישר הופכת את הפנים למוארות, כן? זה פתאום מתהפך. הסיפור מתהפך. כתום, נראה לי כתום פה קצת. מה הסוורד הזה יעשה לנו פה? אם אין לכם מכחול כזה, אז תשתמשו במכחול קטן פשוט ותשתדלו שהוא ייתן לכם שיהיה לו שפיץ ואם מה שיכול לקרות זה שאתם נותנים איזה נגיעה אחת או שתיים והוא ישר נפתח, אז עוד פעם לסדר אותו ככה, תהיו בשליטה על הנקודה הזאת, כן? שתוכלו תוכלו לקבל את התוצאה שאתם רוצים. פה הירוק הזה, אחר כך אני אעשה אותו. שומעים את הגננים בחוץ עם
אני רוצה להשאיר, אני רוצה שהלבן, שהלבן הזה ייתן, זה פה אני אעשה יותר כאב, ואז עוד פעם, שוב, זה יצא החוצה, השיער יהיה קצת יותר, יותר כאב. אני מזכיר לכם משהו שאני כל פעם אני חוזר עליו, אבל מרגיש שאני צריך להגיד את זה כל פעם מחדש, שמאוד סביר להניח שגם אתם וגם אני אחרי השיעור נניח אולי את הציור לקצת זמן, אבל אחר כך נחזור ונטפל בו עוד קצת, נשפר, נראה דברים, הציור מתייבש ואז פתאום מתגלים לנו כל מיני דברים נוספים שלא ראינו אותם כשהציור רטוב, ואז אפשר לחזור ולסדר אותו. זאת אומרת, זה לא זהו, עזבנו אותו, גברנו לצייר, עבדנו עליו שעתיים ובזה זה נגמר. לא, יש לכם, הציור אצלכם, יש לכם זמן. אמרתי, עד שלא קנו את הציור אתם עדיין יכולים וגם אחרי שקנו אותו, תלכו ותגידו ששכחתם, יש איזה משהו לסדר, ותקחו אותו בחזרה. עשר דקות אחרונות. אפולה, עשר דקות הפסקה. מי שבצפון, הוא מכיר את הביטוי הזה. מי שלא נסע אף פעם ב-842 מתל אביב לקריית שמונה, אז אפולה, עשר דקות הפסקה, זה מושג שהוא לא ממש יודע מהו. זה חלק מהתרבות של הצפונים. עכשיו זה קטע תענוג, זאת אומרת, זה שלב מהנה בציור, ברמה הזאת שאני מתחיל להסתכל, באמת להתחיל להוציא אותו, איך שאומרים, כן? לחבר את כל הדברים שהם שלא היו, שהם כרגע באיזשהו מצב של שלב ראשוני, להתחיל לראות איך אנחנו קצת מקבלים יותר דומה לה, יותר מה שהיא מביאה לציור, חוץ מאשר מה שאנחנו הצלחנו לראות ממנה, ואז זה מתחיל להיות יותר מעניין. הפנים מתחילות להיות קצת יותר, הפנים שלה, עם התחושה של האור שמתחיל ליפול עליה עם איזשהו צל, וזה אני קצת צריך להקרות כאן ולהקרות כאן, ואז אני אקבל עוד יותר חזק את האור עליה. אבל אתם יכולים לראות שהפנים מקבלות עוד ועוד אור כתוצאה מזה שהסביבה מתחילה להיות כאה ויותר נכונה. ממש שחסר לי כאן צל, אני רוצה שזה יהיה קצת יותר יבש, חסר לי כאן צל קצת יותר ירוק, הצל הזה הוא קצת אדום מדי, אמרנו הצל הוא צריך להיות חם, אבל הוא כרגע הוא חם מדי, הוא יותר מדי אדום, והוא לא נותן לי מספיק את העומק שאני רוצה כאן. בוא נעשה איזה משהו ב... קצת תחושה בגלל הקובלט, אז אני אוהב את האתגר הזה. אני גם מקווה שמי שמתעסק עם שלקח את הקובלט מתמודד עם המגבלה הזאת של למעשה היינו רוצים שזה יהיה יותר כאב וזה לא, אבל מה שזה נותן, וזה יכול לתת לכם איזה רמז לתרגילים אחרים שאתם יכולים לעשות לעצמכם, זה בעצם קשור קצת למה שדיברנו אתמול על תורת הצבע. כי למעשה יש לנו פה שני דברים, יש לנו
גם כהות וגם גוון. ואם אנחנו אומרים שאנחנו רוצים להבליט משהו, אז אם זה כתום, אז הרקע שלו, בשביל להבליט אותו, הוא יכול להיות יותר כחול. ואם הרקע נכון, ואז ברגע שזה יותר כחול קצת, אז זה יותר יבליט את היד. אם זה יהיה חום או, או, או משהו יותר אדום שקשור אל הצבע של היד, זה יהיה פחות יבליט אותו. זאת אומרת, זה לא חייב להיות רק העניין הזה של, של כהה, כאילו הלוואי והיה לי שחור עכשיו. אלא, אוקיי, אין לי שחור, אין לי כהה, אז בואו נשתמש בתורת הצבע ונגיד, פשוט, משהו פה בעייתי, נכון? זה נראה ממש של הבעיה בידיים. תכף נראה מה קורה פה. בגלל שזה קצת גזור, ופה זה פחות גזור, זה קצת יותר מדי כאב ובהיר, אז זה נראה לנו ככה קצת חריף. אבל אני אומר, אם אני רוצה להבליט משהו שהוא חום, מה זה חום? חום זה אדום, אז אני אשים לידו איזשהו ירוק, כן? הקטע הזה הוא מאוד, מאוד חזק בציור, כי יש לנו גם ירוק וגם גם אדום, יש לנו פה את הבהיר הזה, וכתומים וצהובים, אז זה בהחלט איזה משהו שמצביע לנו על, נותן לנו איזשהו מקום עם התרחשות, ניגודיות, שנוצרת כאן. אוקיי. ללכלך קצת את ה... ללכלך את זה קצת פה, אז אולי טיפה יעזור לי להעביר את זה. טוב, לא יותר מדי. קצת שיצא מה... הנה, גם פתרון, צורה של פתרון. האדום הזה פה מאחורה, הוא גם, גם הוא צמוד פה ל... בעצם ה... תפייה שלה, נכון? והכחול, הכחול, אני אעשה אותו איזה מין כתום כזה קצת אולי, כתום כהה. הצל של זה אולי יותר כחול. משהו צל ש... שאילה, אני חושב ש... שאפשר לטפל פה ב... בעץ קצת, קצת יותר, אם אתם שואלים אותי. משהו כאן. מה שטוב בסטודיו הזה, זה אני אגיד לכם ככה, מי שמבקר פה מדי פעם ומי שלא מבקר פה, שיכול לבוא, מוזמן תמיד בעיתות קורונה וגם לא בקורונה, שזה החזית של הקיבוץ. ואז הקיבוץ לקח על עצמו את הנוי פה מסביב שהוא יהיה באחריותם. אז הם כל הזמן עובדים פה ועושים ממש יפה, גינות ותשעים, מכסחים. תבואו למקום, לא תכירו את השינויים שתחשו כאן. נחזור חזרה פה, איזה כהה. פה אני צריך איזה כהה, לא יעזור שום דבר. אני צריך פה כהה. בדין לא יעזור. חייבים לתת פה איזה, אבל יותר כחול. יותר עם מים. אפילו אם נלך כמו שהציור רוצה, שוב, משהו לגבי הטיפול, שאפשר לחשוב על זה כאיזשהו רעיון מושגי, קונספטואלי, רעיון שהוא לא קשור לתיאור
המיידי של הדמות, אלא קשור לציור. שהציור יש לו כל מיני אלמנטים שמרכיבים אותו, אם זה קצוות כאלה עדינים של שיער, אם זה איזה עגיל שיהיה כאן עם הסרט הזה, או איזה מין כתם אבסטרקטי כזה, או אחר כך שאני קצת יקהה את זה, יהיה איזשהו כתם אבסטרקטי כזה, עם הדיוק המקסימלי שאפשר להגיע בטיפול בפרטים של הפנים. אז זה משהו שאפשר לחשוב עליו כעוד אמירה שיכולה להצטרף לתיאור שלנו, של הסיטואציה הזו. או לא מוצא חן בעיניי הקו אחד הזה, שם זה יותר ירוק, למעלה יותר ירוק, נעשה את זה קצת יותר ירוק. לא צריך הרבה, לא צריך הרבה, זה מספיק קצת קהות בשביל להבליט טיפולת את הקבוצות שיער האלה שיש כאן, מה שיש כאן. זה כמובן כמו איזה משהו שאנחנו, יד שקבורה בתוך החול, שנטייה לקפוץ, אז זה יקפוץ, אבל זה יותר מוצא חן בעיניי כרגע שהיד היא איכשהו פה, האצבעות האלה קצת רואים אותם, וזה. רגע, בוא נעשה עוד דבר אחרון לפני שאנחנו משתחררים. שכחתי, לא הזכרתם לי, אתם אשמים. זה לא אני, כי אני רציתי, אבל זה אתם, אוקיי. טיפה יותר כחול. אני לא רוצה יותר מדי לצפות, איזה ציפוי כזה כאן מסביב לראש. אני רוצה דווקא שהראש כן יתחבר באיזשהו אופן לחצי טון הזה שיש כאן, אז לא בכוח לעשות טונים יותר מדי כהים, יותר מדי. רוצה להוריד, תכף אני אוריד את זה, יוצא יותר מדי. וקצת יותר כחול, יותר כחול, כחול יותר. אוקיי, הנה. ולחבר אותו באיזשהו אופן. להוריד מכאן, קצת לפתוח את זה ולחבר. לא רוצה לעלות הנה, כן? לא, אין שום סיבה שבעולם לעבור הנה. אפשר לתת איזה נגיעה פה קצת, אבל לא לאטום את זה בכלל, את כל הקטע הזה. ופה ריכוך עדין, כי זה מתחבר לנו עם הקטע מאחורה. שלא יהיה לנו פס חד מדי. בצילום זה נראה ממש חזק, תכף אני רוצה לראות מה זה נראה לי קצת חזק מדי כאן, אבל בינתיים אני לא רוצה יותר מדי לגעת בזה, זה תן לזה יתייבש ואז נראה מה נעשה. יש עוד עבודה כמובן קצת פה על
על העץ טיפה, לא יותר מדי, ממש קצת. אבל זה נראה לי שלב טוב לעצור את השיעור. תודה רבה.